תנסי, רגע, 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 חכי, חכי, חכי. במה פרספקטים, היא לא רוצה להיעלם, היא רוצה שהסבל שלה ייעלם. למה שהיא תרצה להיעלם? היא אמרה, היא לא הסבירה את עצמה נכון. היא לא רוצה להיעלם, מה יצא לה מזה שהיא תיעלם? היא רוצה להפסיק לסבול, היא רוצה שיהיה לה טוב. היא לא רוצה להיעלם, אז ייתן לה להיעלם. נכון? את רוצה להיעלם דווקא? אם יהיה לך טוב, היא להיעלם. את היא רוצה את הטוב, היא לא רוצה להיעלם. אז זה תמיד חוזר, היא לא רוצה להיעלם, היא רוצה את הטוב. טוב, בכל מקרה...